לזכרו של תום פרקש. תום היה טייס מסוק אפאצ'י, זה מסוק קרב. במלחמת לבנון השנייה תום יצא עם המסוק שלו לגיחה בלבנון. כשהוא חזר עם המסוק בחזרה לארץ כתוצאה מאיזושהי תקלה טכנית, המסוק נפל. תום נהרג, תום היה בן 23, ואיתו נהרג גם הטייס השני שקראו לו צבי לופט, והוא בן 43. אחותו של תום, עמית, שמאוד אהבה לשיר עם תום, ביקשה, ברגע שהיא שמעה שתום נפל, ביקשה מחבר שלו, יפתח קרזנר, שיכתוב שיר לזכרו של תום. יפתח כתב את השיר והגיע יום למחרת, ההלוויה הייתה יום למחרת, יפתח הגיע יום למחרת ונתן את השיר לעמית, ואמר לה בואי נקליט אותו בהמשך. עמית ראתה את השיר ואמרה שהיא רוצה מאוד שישמעו אותו בלוויה של תום, ומכיוון שהיא ידעה שהיא לא תהיה מסוגלת לשיר אותו בלוויה עצמה, היא ביקשה שהם ילכו באותו הרגע לאולפן הקלטות, יקליטו את השיר ושישמעו את השיר בלוויה, וזה מה שהיה. עמית שרה את השיר, אחותו של תום, הקליטו את השיר והגיעו ללוויה, והשיר הושמע בעצם בפעם הראשונה בלוויה של אחיה. מיליון כוכבים. רצית כבר עליי עם חצי חיוך, עלית למעלה מיליון כוכבים, והשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך שלום. רצית אהוב, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אל מי שישמור עליי. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. אני רציתי לשיר